התחבורה הציבורית בשכונה. ידוע שהנושא הזה מעסיק רבים מהתושבים בשכונה. בכנס תושבים שנערך במתנס הציג אגד את הפעילות שלו בפני התושבים ושמע גם את התלונות שלהם. סימה רודריק הייתה שם. שאני מזמינה רק את האגד מחלקת התנועה, ישבה מהיום שהחלטנו והפכה כל פינה ולבדוק מה קורה בשכונה. השכונה היחידה, גם בירושלים, גם בכל הפרברים מסביב ששילמה את המחיר, זה רק בית הקרן. בפעם הראשונה, ובעיתוי מפתיע למדי, יזם האגד מפגש עם תושבי בית הקרן והסביבה באמצעות המרכז הקהילתי בית הקרן. אני מאוד מקווה שהפגישה הזאת תישא פירות, ובאמת אגד תראה שהיא לא רק מקשיבה אלא גם פותרת בעיות. מטרת המפגש, להציג לפני התושבים את מערך התחבורה הציבורית באזור, להשמיע כיצד אגד פועל ומתקשר עם הקהילה, ולשמוע את דעתם של המשתמשים בתחבורה הציבורית מהשכונה. חבל שמספר התושבים שתרחו להגיע לא היה גדול. לדבר עם כל אחד ואחד כשהמטרה היא לשמוע ולנסות לשפר. לשם כך אגד מדברת עם הקהילה, עם מנהלים קהילתיים, שכונות, בתי ספר שונים. קו 39 שחיבר את אנשי בית הקרן להר חוצבים, מצאתם פתרון להוריד את קו 39 שיוצא מבית וגן, שיכנס לבית חולים שערי צדק ומשם על כביש בגין, והוא מדלג על בית הקרן הישנה. תדירות נמוכה, מחסור בקווי אוטובוס בשכונה, מסלולים מפותלים, לוח זמנים, ניקיון, הם רק חלק משפע הטענות שהשמיע מספר מועט של תושבי השכונה שנכחו במפגש עם אגד. אני עד היום לא מבין למה בית הקרן קצצים בלוח הזמנים, לא מיידעים, לא מודיעים, אנחנו לא יודעים. אם את רוצה לנסוע לאזור הדסה, קירת יובל, מה אני אמורה לעשות? איך אני יכול להגיע למושבה הגרמנית? מי מושבה, מי רמת בית הקרן למושבה הגרמנית? יש לי ואיך. כשאני רוצה לרדת לשוק, אני מסחלת עם הסלים בגשם, מחכה לאוטובוס שיביא אותי לתחנה המרכזית. עובדים כנגד הנהגים שאנחנו עושים איתם, אמורים לתת את המינימום של יחס וכבוד, ולא בצורה, בצורה מזלזלת ולא הוגנת, כי בסופו של דבר אנחנו לקוחות שלכם. אתם עושים הכל בשביל שאנחנו נמשיך לנסוע ברכב הפרטי ונתקע את כל ירושלים. אף אחד פה, לא מבוגרים ולא מעצירים עם עגלות ותינוקות, יחליף שלושה כלי תחבורה שהצעתם בשביל להגיע כולו שלושה כלי תחבורה. אנחנו כאגד רצינו לייצר את הנישה שבו אנחנו כן יכולים לענות. אין בטווח ביניים ואין בעתיד. מסוף של קו 50. נציגי אגד, סניף ירושלים, האזינו בקשב רב לטענותיהם של הנוכחים באולם. הנציגים ידעו להגיב לכל טענה בסק של הבטחות לשיפור השירות. אנחנו ממשיכים לעשות מעקב אחרי קו 27, ואחרי כל הקווים שעוברים פה 20 ו-18, ממשיכים לעשות מעקב, ואנחנו, איפה שיש בעיה, אנחנו ניתן את הפתרון. אוטובוס שלא יאסוף נוסעים, יעבור אחר אוטובוס אחר שכן יאסוף נוסעים. אוטובוס שלא יאסוף נוסעים, יעבור אחר אוטובוס אחר שכן יאסוף נוסעים. קו 22 שהזכרתי אותו, זה בדיוק הקו שנותן את הקשר לכל אזור בית הקרם, של כל אזור החלוץ, אז כך שלדעתי, אם אני מסתכל על כל רמת בית הקרם, אתם למעשה מהנקודה שלכם, מי שנמצא בבית הקרם ברחוב החלוץ או בית הקרם הישנה, מה שנקרא, למעשה מקבל את כל אזור בית הקרם ואת כל הטבעת. והאחריות שלקחנו היא להיות שותפים, והאחריות שלקחנו היא לבוא הנה ולעמוד בפניכם, לשמוע את הטענות הצודקות בדרך כלל שלכם ולנסות לשפר. במכתב מפורט שהתקבל במרכז הקהילתי, פרסם אגד טבלה עם התלונות שנשמעו מפי התושבים, ולצידן השינויים שהוכנסו בשירות בעקבות התלונות. מאחל לכם שמהרגע הזה או מהערב תהיה שהיא נקודת מפנה במתכונת של התחבורה הציבורית בשכונה. עכשיו נותר לכם לשפוט, האם השירות של אגד בשכונה באמת השתפר, או שמה ההבטחות עדיין ממתינות למימושן. כך או כך, נסיעה טובה.